מכתבים ברכת שלום, איגרת ס"ו. שלום וכל טוב סלע לידידי. מכתבך קיבלתי, והשם יעזור לך ולכל משפחתך, שתהיו תמיד בריאים ושלמים. המכתב הזה נכתב בערב יום הכיפורים בתשכ"ד, בבני ברק. תשע שנים לאחר פטירת בעל הסולם. ולשנה החדשה, יהי רצון שתהיה שנת ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך. אני מבקש ממך שתכתוב לי מכתבים לעתים יותר תכופות, כי מאוד אני מתגעגע לשמוע מה שנשמע אצלך ובמשפחתך. הנה אנחנו אומרים בסליחות לערב ראש השנה, איכך אפצה פה ואיך אשא עין. בי אין מס ובידי זכות אין. כמו כן אנו אומרים, ואם כפועלי תשלם לי חוקי ואירה כי ארום אנוכי וכו'. כמו כן, לא בחסד ולא במעשים באנו לפניך. כדלים וחרשים דפקנו דלתך. זאת אומרת, שאין בנו שום טוב. אז אם אין בנו שום טוב, אז על מה אנחנו מבקשים? ויחד עם זאת, אנו אומרים אחר כך, חליל לך מעשות כדבר הזה להעמיד צדיק עם רשע. והיה כצדיק ירשע, חלילה לך השופט כל הארץ לא יעשה משפט. תודה. ויש להבין. איך יכול להיות שבו בזמן שאנו אומרים שאין בנו שום מעשים טובים, אנו באים בטענה לקדוש ברוך הוא ואומרים, חלילה לך מעשות כדבר הזה, לאמת צדיקים רשע, שלכאורה אנחנו צדיקים. והרי אמרנו שאנחנו, אין לנו שום דבר. ונשאלת השאלה, מי הוא הצדיק? זה ידוע, כך כתוב בזוהר, שהאדם הוא עולם קטן. היינו שהוא נכלל מכל אומות העולם. והם הם יכולים בשם כללי אומות העולם יצר הרע. זאת אומרת שכל אדם נכלל מכל המידות המגונות שישנם בכל אומה ואומה. כמו כן הוא נכלל מישראל, שהוא נקרא בשם יצר הטוב. ובזמן שאין אדם עושה מעשים טובים, ומסיבת ששליטת הגוף היא בידי יצר הרע. שאז מכונה האדם בשם רשע. מדוע? כי השליטה היא של אומות העולם שבו. איפה ראינו זה? בבבא בתרא אמר רבא, ביקש איוב לפתור את כל העולם כולו מן מידת הדין. אמר לפניו, ריבונו של עולם, בראת הצדיקים, בראת הרשעים, בראת הצדיקים, בראת הרשעים, מי מעקר בידיך? פירש רש"י, בראת הצדיקים על ידי יצר הטוב. בראת הרשעים על ידי יצר הרע, לפיכך אין ניצול מידיך. כי מי מעכב? הנושאים הם החוטאים, מה הם אשמים? אתה בראת להם יצרה. מן הנעל, אנו רואים שיצר הטוב נקרא בשם צדיק, והיצר הרע בשם רשע.
אז רק הביא את זה כראיה, כדי להראות שהצדיק נקרא יצר הטוב והרשע נקרא יצר. נמצא לפי זה, בזמן שאין לאדם מעשים טובים, הוא רק משום שהרשע שבקרבו הוא בראש, והצדיק שבו הוא בבחינת זנב. זאת אומרת, שהוא נמשך אחר הרשע, ואין לו שום רשות למחות. וזה נקרא שהצדיק הוא בגלות. היינו שישראל שבו הוא בגלות. שהוא מונח תחת שליטת אומות העולם, כנזכר לעיל, ואין לו שום רשות בפני עצמו. ובזה נוכל להבין את מה שאנו באים בטענה לקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים לו, חלילה לך להמית את צדיק עם רשע. מה זאת אומרת? זה שנתת לנו יצר טוב ויצר רע, זה בא ממך. ונאמר שאתה רוצה להמית אותנו. ובאמת פעלנו עם צד הרשע שבנו, עם יצר הרע, אבל יש בנו גם יצר הטוב. יש בנו גם את בחינת ישראל. אם תמיד אותנו, אתה תמיד גם את יצר הטוב שבנו. לא שאנחנו צדיקים, אלא שיש בנו גם את צד הטוב. ואז יוצא שאתה ממית את הצדיק שבנו עם רשע. זה שלא נתנו לצדיק לשלוט בתוכנו, זה נכון. אבל יש בנו אותו, גם את הצד הזה. לכן אומר, הרבש, בזה נוכל להבין את מה שאנו באים בטענה לקדוש ברוך הוא. מה הטענה? חלילה לך וגומר להעמיד צדיק עם רשע, היות שכל החיים של הרשעים הוא בחינת מיטה, כמו שאמרו רבותינו זל. רשעים בחיים קרויים מתים. משום שהחיים, מה שהם נהנים מהעולם הזה, הוא המונע מלהשיג חיים נצחיים. שכל כוונת הבריאה שהיא להיטיב לנבראיו, אי אפשר להשיג בזמן היותו רחוק מהשם. כי אין ארור מתדבק בברוך. אם כן, הרשעים בחיים נקראים מתים. וזה פירוש הרשעים נידונים למיטה. עוד פעם, אומר, החיים, הרשעים, למה הם נקראים מתים? החיים, מה שהם נהנים מהעולם הזה, הוא מה שמונע מהם להשיג חיים נצחיים. שכל כוונת הבריאה היא להיטיב לנבראיו. אי אפשר להשיג בזמן היותו רחוק מהשם. למה? כי צריכה להיות השוואת הצורה. וארור לא מתדבק בברוך. אם כן, הרשעים בחייהם נקראים מתים. וזה פירוש הרשעים נידונים למיטה. מראש, החיות שלהם ממיטה אותם. ובו בזמן שהצדיק, הוא בבחינת זנב, והרשע הוא בבחינת ראש. דהיינו, שהצדיק הוא תחת שליטת הרשע ואין לו שום כוח ועוז שיוכל להתגבר עליו. אם כן, גם הצדיק נידון למיטה. היות שלא יכול לקבל שום טוב מהשם, מפני הרשע שבקרבו, שהוא המפריע מלהידבק בהשם. אז הצדיק בא ואומר, זה לא אני, זה הרשע.
זה הילד הרע שבי. אם כן, יוצא שגם הצדיק בבחינת מיתה. וזוהי הטענה לקדוש ברוך הוא. חליל לך להעמיד צדיק עם רשע. זאת אומרת שהצדיק שבנו היינו היצר הטוב לא יכול לפעול מאומה. למה? משום שהרשעים לא נותנים לו להמשיך חיים רוחניים. אז זו הטענה. אני לא מבין את הטענה הזאת, הרי יש בחירה לאדם. שלמדנו שאדם הוא מחצה על מחצה, כך כתוב בקידושין דף מ', ואם הוא מחצה על מחצה, אז הוא צריך להיות יכול להתגבר על הרשע שבו. אחרת, מה העבודה שנתן לנו? מה התורה ומצוות? הרי נתן לנו את התורה ומצוות כדי שנוכל להתגבר על יצר הרע. בראתי יצר הרע. בראתי לו תורה תובלין. אם ככה התורה צריכה להיות תובלין, שנותן לנו את הטעם הטוב, גם אם יש יצרה. אז איך אני יכול לבוא לומר לבורא, חלילה לך מעשות כן, שאני לא יכול לפעול מאומה, משום שהרשעים נותנים לו להמשיך חיים, חיים מוכנים, אז תיפטר מהם. אל תפעל אותם. מה נענה על זה לקדוש ברוך? לכן, נראה לענות על זה בהמשך. לכן בזמן שהאדם רואה שאין בו מעשים טובים, אז הוא יודע שהסיבה היא בשביל שהרע שבו הוא השולט. והישראל שהוא הצדיק שמכונה יצר הטוב הוא בגלות. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא ובאים אליו בטענה שנתן לנו יצר טוב. ואין לו שום כוח משום שהוא בגלות. ובשביל זה נמצא שגם הצדיק ניתן למיתה. וזה, על זה אנחנו אומרים. לא על העבר, על מה שעכשיו אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, חליל עליך מעשות כן. ולעשות כדבר הזה. שאתה נותן כוח כזה גדול בתוכנו ליצר הרע, אלא שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מהגלות, כי איזו תועלת היא שיש לנו יצר טוב, הנקרא צדיק, ואין לו שום כוח. אם כן, היצר טוב ניתן לנו, שניתן לנו בחינם, בלי תכלית, בלי תועלת. כאשר באים לעשות תשובה, אז התשובה אומרת שאני צריך להשיב את החשיבות של הערכים היותר אמיתיים שבי, ולהוריד את הערך של הערכים הפחות חשובים. הביקוש לזה הוא הביקוש הנכון מהקדוש ברוך הוא. לכן צריכים לומר שאנחנו מבקשים, אנחנו לא באים בטענה לקדוש ברוך הוא, אלא אנחנו מבקשים. בטענה אנחנו אומרים, אני מבקש, למרות שאני מרגיש שאני נהנה, אני מבקש, תעשה לי שאני לא יהנה מזה ואני יהנה מדבר אחר. עצם הבקשה שלי מראה את כוונתי. אני לא אומר לקדוש ברוך הוא, תוותר לי על המעשים הרעים. לא נורא, תן לי לעשות אותם, תן לי ליהנות ממעשים רעים, לא כך. אלא יש בי צדדים של רע, ויש בי צדדים של טוב. ואני חש שהרע אצלי לקח שליטה. ואני מבקש מהקדוש ברוך הוא, הנה אני עומד לפניך, בהכרה מלאה, במודעות גבוהה, ואני מבקש ממך, תן לי שהצד הזה יהיה יותר גבוה. וזו הטענה שלנו, להעמיד צדיק עם רשע, והיה כצדיק כרשע. היינו ששניהם עושים לכאורה דבר אחד, אלא
אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תרחם עלינו ותוציאנו מהגלות המרה הזאת. אני לא רוצה להיות במצב שמה שיושב לו ומשחק לי בראש, זה מתי אני אשיג את הדבר, את התענוג מחיי העולם הזה. אלא שהמחשבה שלי תהיה נתונה, המאוויים שלי יהיו נתונים להשיג את חיי העולם הבא, את החיים הרוחניים. מתי אני יכול לבקש ככה? אם אני מרגיש שאני בסדר, אני לא מבקש מהבורא, הבורא תן לי את האפשרות להתפלל כל יום שלוש תפילות. למה אני לא תרוק את זה? כי אני מתפלל כל יום שלוש תפילות. אני לא מבקש מהבורא, תן לי את הכוח ללכת עם כיפה כל יום. אני עולה עם כיפה כל יום. אם אני מבקש ממנו משהו, אני צריך להרגיש שהוא חסר לי, שאין לי אותו. אחרת זה ביקוש לא אמיתי. לכן, כל מה שאמרנו קודם, שאמרנו, איך חפצה פה ואיך חסה עין, בי אין מס ובידי זכות אין, ואם כפועלי תשלם לי, תשלם חוקי, תשלים חוקי, והערה כי ארום אנוכי, לא בחסד ולא במעשים באנו לפניך, כדלים וחרשים דפקנו דלתיך וכו'. אז מה עשינו בזה? מה אמרנו? אמרנו אנחנו מבינים, אנחנו רואים, חווים את זה שיש בנו רשע. אחרת אין מה לבקש. לכן אומר הרבש, זכר צדיק וקדוש לברכה, וזה שייך דווקא בזמן שאנו רואים שאין בנו מעשים טובים. אז הוא יודע בעצמו האדם שרק זו הסיבה העיקרית. מה הסיבה? משום שהצדיק הוא בגלות תחת שליטת הרשע. וזה שאנחנו מבקשים מהשם ועושים סימן בראש השנה, יהי רצון שנהיה. מי זה שנהיה? ישראל שבנו, לראש ולא לזנב. ואומות העולם שבנו, הם יהיו לזנב ולא לראש. ואז נזכה לחיים ארוכים, ולבחינת הטוב, שוב בכוונת הבריאה, שוב בחינת להטיב לנבריו. ונזכה לגמר חתימה טובה. הרבש, זכר צדיק לברכה, בן האמור בעל הסולם. אם כן, למה אנחנו קוראים את המכתב הזה עכשיו? עכשיו לא ראש השנה, ולא עשרת ימי תשובה, ולא יום הכיפורים, אלא תורת אמת אינה תלויה בזמן. אמנם דבר יפה בזמנו, אבל הוא שייך גם לזמנים אחרים. אנו יודעים שבכל פעם כשאדם פוגש רצון, והוא צריך לנהל את הרצון שלו, אז כך הוא צריך לחשוב. ויאמר לעצמו, האם ברצון הזה, כשאני בא לעשות חשבון, האם אני מבין שמכיוון שאני חי עם תודעה גשמית, שהיא תודעה שהיא מוכרחת אצלי, אז המאוויים הראשונים שלי הם לבקש ולרצות את תפיסת העולם הזה. והם, אם אני לא אנהל את זה, הם ישלטו בי. ואני צריך להיות כל הזמן עם אצבע לדופק, לנהל את זה באופן שאני יכול להתגבר על השליטה הזו. ולכן בכל מעשה ומעשה, כמעט בכל מעשה ומעשה, יש לנו גם את ראש השנה של המעשה הזה. ואת יום הכיפורים שאני מוכן לוותר על הצד החיצוני של המעשה ולבוא איתו לנקודה הפנימית, ואז אני מסכים לייצר צורה חדשה, צלם חדש, התייחסות, היגיון חדש,
למקרה או למפגש הזה שלי עם המציאות. ורק אחר כך אני מרגיש שאני מסוגל להזדווג עם המקרה הזה, עם פגישת המציאות הזאת. ואם לא, ואני לא אעשה את הסדר הזה, אני אפגוש את המציאות עם צד הרשע שבי. אם אני מבין שאני נמצא במציאות הזאת התמידית, שהעולם הזה מפגיש אותי קודם עם הרע, והוא השולט, אלא אם כן אני אבקש ויעלה למודעות יותר גבוהה את הצדיק שבי. רק אז אני אוכל לעשות את המלחמה קרוב. אנחנו גם יודעים שכל חצות לילה יש את התעוררות הרצון מבחינת זיווג די נשיקין, שאז הרצון מתעורר מחדש כמו בראש השנה. ואנחנו עושים לו את יום הכיפורים שלנו, הפרטי, של היום, בכך שאנחנו באים ולומדים תורה, את פנימיות התורה, ומייצרים את האמונה כמו בחג הסוכות. הולכים למקווה כמו ביום הכיפורים, לומדים תורה כדי לקבל צלם חדש כמו ביום, כמו בסוכות. ואז בבוקר באים לתפילה ויכולים להתפלל להשם יתברך, להגיד בבוקר חסדך, עד שאת הזיווג, אחרי ההכנות שעשינו בבוקר, בשים שלום, אנחנו מגיעים לזיווג ולקבלת האור שלו. אז הנה לנו שהמאמר הזה נוגע לנו לכל יום ויום ולכל מעשה ומעשה. עד כאן היום, שיהיה בעזרת השם לכולנו גמר חתימה טובה.